בעזרת השם נעסוק בסוגיה יסודית וחשובה של עבד דינשדינא לנפשי. כמו שהקדמנו שבוע שעבר, זה בעצם, אנחנו השארנו את זה לשבוע האחרון של הלכות דיינים, כיוון שזה דיון שהוא לא בבית הדין, זה דין שלא נעשה בבית הדין, אבל הוא יסודי ביותר, ויש בזה המון המון משמעויות בסוגיה הזאת. ואומרת הגמרא בדף כ"ז עמוד ב', היה שם איזשהו סיפור, שאחד שדלה מים מבור של חברו, והוא הלך והיכה אותו. ונשאלה השאלה, כמה הוא צריך לשלם? ואמר לו, אף 100 פנדה ופנדה למחיה, מותר היה להקותו, אין צורך לחובה לשלם על החבלה הזאת, אפילו למען דאומה, לא אבי דין שדין לנפשי, במקום פסיד אבי דין שדין לנפשי. וכאן מביאה הגמרא את מחלוקת האמוראים, מחלוקת רב יהודה ורב נחמן, האם אבי דין שדין לנפשי, ואומרת הגמרא, שאיך עדי כפסיידה כולה מפליגי דה בין שדין לנפשי, כי פליגי איך הדלקה פסיידה. אז נמצא אם כן, שיש לנו מחלוקת אמוראים בשאלה, האם אדם עושה דין לנפשי במקום שהוא לא מקום פסיידה. במקום פסיידה כולם הלא פליגי. מחלוקת שלא מקום פסיידה. ואיך אנחנו פוסקים להלכה? אנחנו פוסקים להלכה כרב נחמן, כמו שרב נחמן אומר, אבי דין יש דין לנפשי, דקמן דבדין אביד לא טרח, כיוון שהוא עושה על פי דין, אז הוא לא צריך לטרוח. זאת אומרת, למרות שכל מה שהוא מרוויח זה רק את הטרחה, שהרי הוא יכול היה ללכת לבית הדין, כיוון שאין פה פסיידה, אפילו אחי, אבי דין יש דין לנפשי, גם שלא במקום פסיידה, ויכול להוציא ואפילו על ידי הכאה. הדבר הזה שבאמת אדם יכול לעשות דינה לנפשי ואפילו להכות את חברו, הוא יהיה פטור על ההכאה הזאת, זה דין מאוד מחודש. פשטות היינו אומרים שזה מערב פרוע, מה זה כל אחד יכול לעשות מה שהוא רוצה, להכות, בשביל זה יש בית דין, בשביל זה יש שופטים ושוטרים, תתן לך וכל שעריך, יש לך בעיה, תיגש עליהם. ובשלם במקום פסיידה, עוד אפשר להבין שיש בזה איזשהו עניין של השבת עבדה, כן? אני, יש פה, אם הייתי רואה את חברי הולך ומפסיד, הייתי נדרש להציל אותו, אז אני, להציל את ממונו, אז גם פה, אני צריך להציל את, מותר לי להציל את ממוני, איזשהו סוג של הצלה מורחבת יותר, כדי למנוע הפסד, אבל שלא במקום פסיידה, מאיך התאיתי שאדם יוכל לבוא ולעשות דין לעצמו. ולכאורה מה שהתחדש כאן בגמרא, קודם כל ננסה להבין מה התחדש. לכאורה באמת התחדש, שיש לאדם ביחס לממונו דין של דיין. יש באמת, הוא מקבל כובע של דיין. זה לא רק עניין של השבת עבדה להציל את ממונו הנפסד, אלא יש לו ממש כוח של דיין, והתחדש פה שאדם חוץ לבית הדין יכול להיות דיין ביחס לממונו. ולכאורה זה פשט המילים, קודם כל, עביד איניש דינה לנפש. דינה לנפש. אבל יש יותר מזה, בטור שאנחנו, לפני כן בגמורה, בגמורה בדף כ"ח, הגמרא דנה לגבי וקצותה את כפה, שאישה שרואה את בעלה מוכה, מותר לה לכאורה, שואלת הגמרא, אז למה היא צריכה לשלם, אם מותר לה? אז אומרת הגמרא שהייתה יכולה להציל בעניין אחר. אומרת הגמרא, אי הכי, אז זה מה שהיא, אז לפלוג וליטנה בדידה, למה בסיפה כתוב שליח בית דין מותר, גם לאישה עצמה מותר, במקרה שאי אפשר להציל באופן אחר, אומרת הגמרא, אבל אינה יוכלה להציל על ידי דבר אחר, נעשה ידה כשליח בית דין ופטורה. זאת אומרת, מה כתוב כאן? שעביד איניש דינה לנפשי, זה
כמו שני הבדים. מפורש בגמרא שהכוח של אבדים ושדין לנפשי זה ממש כי אתה מקבל כוח של בדים. ויותר מזה יש לנו בטור. הטור, איך הוא מתחיל את הסימן הזה? הוא אומר, אף על פי שיחיד אינו יכול לדון, עושה דין לעצמו. לכאורה מפורש כאן ממש, שזה כמו דיין יחיד. אף על פי שיחיד אינו יכול לדון, יש מציאות שהוא כן יכול לדון, עושה דין לעצמו. ולכאורה זה גם מבואר על פי סדר הסימנים שהטור מביא. הרי איך אבי דין יש לי לנפש בסימן ד'? ולכאורה אם הטור היה מקשיב להביאת הפוכי, היה שם את זה, סימן חבב, גב זין, או ביחד בסוף, כן? ביחד עם סימן חבב. אבל הטור לא חשב כמוני, והטור שם את זה בסימן ד', ובעקבותיו מראה לשולחן ערוך. למה הקשר, למה זה פה בסימן ד'? כי סימן ג' אמר לנו כמה דיינים צריך, שצריך שלושה או יחיד מומחה, אבל סתם יחיד לא יכול לדון. בא סימן ד' כהשלמה לסימן ג', ובא ואומר, יש מציאות של יחיד שיכול לדון. כן? אתם שואלים דברי הטור? יש מציאות שיוחיד יכול לדון. איך? אבל יש לי עיניו שהוא מקבל כוח של דיין. או, אז כל הזאת נראה בהמשך. או, יפה. אז יהיה נפקמינות לכמה משמעות בהמשך. אבל כל הזאת כרגע להגדיר את עצם החידוש שהתחדש פה בסוגיה. נקודה, אולי איזושהי ראיה, כן, לדברים, נראה לי שזה עולה פה מכל הסוגיה, אמרנו גם פשט המילים דין על עיניו, שגם לשון הגמרא שהוא כשליח בית דין, גם דברי הטור וסדר הדברים בטור, והדבר האחרון יש פה תז, שמביא אולי את זה בצורה הכי מפורשת, ניבא לתרומות. בא לתרומות, זה ספר שבישיבות פחות מוכר, אבל, ספר פחות ישיבתי, אבל מי שלומד חושן בית, שבעזרת השם נזכה להיכנס אותו לחושן בית, אז היא רואה שכמעט כל השולחן ערוך זה בעל התרומות. ספר מאוד מאוד יסודי בדיני טוען וניתן וכדומה. בכל מקרה אומר בעל התרומות, מה הדין יש לנו, אנחנו, מי הביא את זה בשיעור? הרב צחי הביא בשיעור את הגמרא בשיעור סמ"ח לגבי איזשהו דין, לא משנה שהגמרא שם אומרת, דאבית כמר אביד, דאבית כמר אביד. אומר התרומות, אדם יכול להחליט שהוא תופס כאחד השיטות. אומר התרומות, למה? אני מצטט לשונו מובא בתז, וקיים עלן באלמה ודין שדילה לנפשי, הבלי כמן דעזה לבית דינה, ודנו לו כך. זאת אומרת, ממש, אבי דין שדילה לנפשי, זה כמו שהוא הלך לבית דין, רק הוא קיצר תהליכים, הוא עצמו בית הדין. האם את זה, אז קודם כל בביאור, כן. כן. רש"י כותב שאם אפשר לעשות את הדבר האחר, זה בכלל לא דין. אם דיין יכול לקוף בן אדם לשלם על ידי משהו מינימלי, והוא עכשיו נתן לו מכות, אז הוא לא עשה דינה, אסור לעשות את זה. רש"י כותב שזה לא דינה, זה לא, אפילו לא נכנס לאבי דין שאין נפשי, זה פשוט לא דינה. בסדר? של הדין, של הדיין, אבל בוודאי שלא נגיד את זה לאדם
לא, אין, סתם להכות אנשים ללא צורך, זה אסור, מה? טוב, אין לך עניין, אנחנו נראה שזה... אז בואו נראה, אז נראה, נראה איזה בדיוק היה הגדרים של אבי דין שיהיה לנפשי, כן. בסדר. האם אבי דין שיהיה לנפשי זה דין תורה או דין דרבונון? האם התורה אבי דין שיהיה לנפשי או זה רק דרבונון? מה אתם אומרים? האם מהתורה יש לו כוח של דיין אחד, או חכמים באו ואמרו שיהיה לו כוח של דיין אחד? לכאורה, מה אתם אומרים, נו? ולכן מה אתם אומרים? כן, לכאורה הגמרא מקשה מפסוקים. הגמרא מקשה בקצותה את כפה ממון, למה היא צריכה לשלם? הרי אבי דין שדילה לנפשי. אם אבי דין שדילה לנפשי זה דין דרבנן, אז ברור שהיא צריכה לשלם, היא דאורייתא צריכה לשלם. מה? אתה אומר, עצם זה שמותר לו לחבול, זה מוכר שזה דין תורה. או, אז עוד פעם, אז רגע, אז אנחנו הבאנו ראיה אחת מזה שהגמור הקשתה על הדין הזה מפסוק. משמע שזה דין תורה. איך יכול להיות שאבי דין לנפשי, הרי בקצותה את כפה היא צריכה לשלם, או שזה דין תורה. אתה אומר ראיה נוספת, איך ייתכן ש... איך ייתכן שחיה שמותר להכות, האם חכמים יכולים להתיר דין תורה בקום עשה? יפה. יש לי כבר מהתורה. הרי אפשר להביא עוד ראיה לזה, ראינו ראש, וזה תמיד טוב לחזור ולעשות קישורים, לקשר דבר לדבר. ראינו ראש, הגמור בבא קמא לצד וב, פה אצלנו אנחנו מסכת בבא קמא היום, השבוע. הגמור אומרת שביחס לפגי ניסי קנסה שלא מגבינן בבבל. כל בית תפס, לא מפקינן מיני. נחלקו הראשונים שם,